יושב בתל שלם, ממנו מגיע הפסל של אדריאנוס. אז לליגיון השישי הוא לפחות באמת שתי מחנות בארץ, לפחות שעליהם אנחנו יודעים, לגיו בתל שלם. על האתר בתל שלם אנחנו כמעט ולא יודעים דבר. אנחנו יודעים שכשנחשף הפסל, אתם יודעים שהפסל של אדריאנוס נחשף באקראי. בשדות. בשדות, בדיוק. נכון. לא, על ידי רוזנטל, שהוא היה תייר אמריקאי שהסתובב עם גולה עם מתכות. ואז הוא נפל על הפסל, והציגו אותו לראשונה בחדר האוכל של קיבוץ טירת צבי. וזו בעצם הייתה החשיפה הראשונה של אותו מקום, ואז באמת המשיכו את החפירות. היו שלוש עונות חפירה שהתבצעו על ידי, או בחסות האוניברסיטה העברית, שאותם ניהל גדעון פרסטר, פרופסור גדעון פרסטר מהאוניברסיטה העברית, שהוא גם זה שפרסם לראשונה את הפסל של אדריאנוס. החפירות היו מאוד מאוד מצומצמות, מאוד ממוקדות, והן היו סביב אזור הפרייטוריום, אותו בית מפקד, כפי שהוא זיהה על ידי פרסטר, שבו חשפו לראשונה את הפסל של אדריאנוס. אבל המתאר הכללי של המחנה לא היה מוכר לנו. דודי מבורך, שהוא האוצר של הגלריה הזאת, וגם האוצר של אדריאנוס, יחד עם בני ארובס מהאוניברסיטה העברית ואוניברסיטה בגרמניה, ערכו סקר, סקר תת-קרקעי, עם סורק תלת-ממדי, ובעצם באותה סריקה תלת-ממדית הצליחו לחשוף את המתאר של המחנה, ומה שהתגלה להם זה שבעצם אין שם מחנה אחד, אלא שני מחנות. שתי מחנות שיושבות אחת על גבי השנייה בהסתה. כיוון שעוד לא התבצעה חפירה מסודרת, הם מקווים לצאת לחפירה השנה או שנה הבאה, אינשאללה, ואז אולי תתגלה בצורה יותר חד משמעית, התגלה בצורה יותר חד משמעית הסיפור של המחנה, אבל עם הנתונים שיש לנו כיום, בעצם מה שהוצע זה שהמחנה הראשון נחרב באיזשהו קרב אלים, לא יודעים למה ואיך. יכול להיות שבאותו שלב הפסל של אדריאנוס נקבר, ואז נבנה מחנה נוסף. למה המחנה הראשון נחרב? מדוע החליטו לבנות מחנה נוסף? מדוע קברו את הפסל של אדריאנוס? אתם צריכים לחשוב שפסל ברונזה בסדר גודל כזה, זה לא דבר שהלגיון זונח סתם ככה. יש סיבה. יש חשיבות לא רק לפסל עצמו, שככל הנראה היה פסל פולחני, אלא כמות הברונזה הזאת זה לא דבר שהלגיון היה זונח סתם ככה. יש כאן איזושהי סיבה שהפסל הזה נקבר בצורה ככל הנראה שיטתית. אז באמת זאת שאלה לא פתורה. מה שכן אנחנו יודעים ככל הנראה זה שבאותו מחנה היה התרחש איזשהו קרב מכריע בתחילת המרד, תחילת מרד בר כוכבה, בסוף מרד בר כוכבה. הכרונולוגיה עוד לא ברורה, כאמור אינשאללה בתום החפירה יהיו קצת יותר תשובות. מה שאנחנו כן יודעים זה שהכתובת המונומנטלית שמופיעה כאן מימיני, שנחשפה בעצם בשימוש משני כמכסים לקברים ביזנטים. הכתובת הזאת ככל הנראה הייתה חלק משער מונומנטלי, שאתם יכולים לראות שחזור, הצעת שחזור שלו כאן על הקיר. הכתובת הזאת ככל הנראה מסמלת איזשהו אירוע משמעותי שקשור למרד בר כוכבא. התיארוך של הכתובת היה משהו שגם היה נתון לדיון מאוד מאוד סוער בשנים האחרונות, ואולי אתם ערים לכך. בעצם הוויכוח רובו ככולו נסוב סביב האות הזאת, הספרה הזאת. האם כתוב כאן 1, 2, 3, אתם יכולים לראות שיש כאן קו עליון שנמשך כאן. השאלה כמה הוא נמשך. הסיבה שזה כל כך משמעותי, אם תסתכלו על הכתובת המלאה כאן, אתם יכולים לראות שהמילה שמופיעה לפניו זה קונסול. הסיבה שכל כך משמעותי, האם כתוב כאן קונסול בפעם השלישית, או קונסול בפעם השנייה, או קונסול בפעם הראשונה, זה שזה נותן לנו תיארוך.
כולה בעצם מונה את תאריו של הקיסר הדריאנוס, וכשנגיע לתערוכה אתם תחשפו לכתובת נוספת. בעצם כאן יש לנו נוסח קבוע של כתובות אימפריאליים. יש לנו כתובת שהיא נעשתה ללא ספק בחסות הממשל הרומי, זה לא הייתה איזושהי יוזמה מקומית, מדובר בכתובת מונומנטלית בסדר גודל, הסדר גודל של האותיות זה משהו שאנחנו מכירים בפנתיאון ברומא, כלומר יש כאן איזושהי הוראה של הממשל ברומא להקים את הכתובת הזאת. התארים של אדריאנוס שמופיעים בכתובת הזאת הם האופן שבו אפיגרפים בעצם מתארכים את הכתובות, ולכן הספרות האלה הן כל כך משמעותיות. אבנר עקר מהאוניברסיטה העברית, בקרוב דוקטור אבנר עקר, הוכיח לאחרונה, אני חושבת בצורה מאוד מאוד משכנעת, שהספרה כאן היא אכן שלוש. הוא הראה את זה לפי המרווחים, לפי חישוב המרווחים, ובאמת ההצעה שהוא הציע מאוד מאוד משכנעת, והיא תואמת את ההשערה של פרופסור ורנר אק. נכון להיום מרבית החוקרים מסכימים שיש כאן אכן קונסול בפעם השלישית, מה שנותן לנו תיארוך של שנת 130. האם זה נכון או לא נכון? לא ברור. אם זה שנת 130, זה עוד לפני פרוץ המרד. אם זה מאוחר יותר, אנחנו לא יודעים. אז באמת, כאן נעזוב את הכתובת הזאת ונתחיל להתקדם לכיוון הגלריה, אלא אם כן יש לכם עוד איזה משהו שתרצו שאני ארחיב.